טוב חברים, אנחנו היום עם פרופסור מאוניברסיטה העברית, שאול שטמפפר. ברוך הבא. בדימוס, אני עכשיו בפנסיה. בדימוס. ברוך הבא לתוכנית, הופעת הבכורה שלך בפרויקט באים על הפרופסורים. תודה על ההזמנה. ואיתי פה דוקטור דניאל סטייצקי מאנגליה. ואנחנו דנים היום בכוזרים. פרויקט באים אל הפרופסורים עוסק בהפצת ידע אקדמי, ואנחנו באים עם שאלות שונות לפרופסורים ודורשים תשובות. זה הרעיון של הפרויקט שלנו. והיום באנו אליך, פרופסור שטמפפר. אפשר כמה מילים עליך, באיזה תחום ובמה עסקת, ואחר כך נעבור לכוזריה. אני מעדיף לדבר על כוזרים מאשר על עצמי. אני, כפי שאולי חשתם, יליד ארצות הברית, באתי ארצה, נשארתי בשמחה בארץ, למדתי באוניברסיטה העברית וכתבתי עבודת דוקטור על הישיבות בליטא בעת החדשה, החל מישיבת וולוז'ין והתהוות הדפוס של הישיבה הליטאית. אחרי שסיימתי את הדוקטורט, ידעתי דבר אחד, שאני רוצה לעבור לתחומים נוספים ולא להישאר באותו מקום. אז עסקתי אחרי זה בדינמיקה של דמוגרפיה של היהודים, דפוסי נישואין, ילודה, הגירה, כמובן במזרח אירופה, שזה האזור שאני מכיר הכי טוב. לאחר מכן יצא לי להיות כמה שנים במוסקווה, בסוף השלטון של ברית המועצות, ואחרי פירוק ברית המועצות, אז הייתי, כפי שמעתי, שנתיים וחצי במוסקווה, וקצת שפשפתי את הרוסית, וחזרתי ארצה והמשכתי באותם התחומים, אם כי נדדתי לדברים אחרים. כתבתי מאמר תולדות הבגל והפלאפל. הייתה איזשהו ערב ומישהו התבדח על פרופסורים שכותבים על מחקרים על כל דבר, ואני אמרתי גם על בגל אפשר לכתוב מאמר, ו התחלתי, וזה התחיל כבדיחה, זה יצא משהו רציני. בערך ב-2010 יצא לאור מאמר של משה גיל, פרופסור באוניברסיטת תל אביב, חוקר גדול מאוד וחשוב על הגניזה, ובמאמר הזה הוא טען שהסיפור של התגרות הכוזרים היא בדיה, כלומר, הסיפור הוא טוב, מרתק ומעניין, אבל זה לא קרה. וקראתי את המאמר וחיכיתי שתהיה תגובה, משום שבסך הכל יש די הרבה אנשים שמתעניינים בסיפור. לפי הסיפור הזה, העם הכוזרי, שזה היה עם של נוודים, לוחמים, חיילים גדולים שהיו פעילים מאוד מהמאה השמינית עד למאה העשירית, הם היו באזור בין הים השחור לים הכספי, והם למעשה עצרו את התפשטות של האסלאם לצפון על ידי המאבק שלהם נגד המוסלמים. זה היה עם חשוב. ולפי הסיפור הנפוץ, קרה במסגרת זו אחרת שהם החליטו, או חלק מהם החליטו להתגייר ולהיות יהודים, ואכן היו יהודים עד שבסוף המאה העשירית, סביאטוסלב מקייב ניצח אותם בקרב, חיסל את הממלכה, וזה היה הסוף של הממלכה הכוזרית. לפי גרסאות שונות, פליטים של הכוזרים ברחו למערב, והם
היו המקור של האוכלוסייה היהודית הגדולה באזור של פולין ליטא, אחר כך אזור פולין ליטא, רוסיה, אוקראינה. אז זה הסיפור. בספרות היהודית זה התפרסם משום שיהודה הלוי כתב ספר הגות מאוד מאוד חשוב, שהמסגרת של הדיון בספר הזה, ספר שנקרא ספר הכוזרי, זה היה דיון בין מלך הכוזרים לבין נציגים של הדתות השונות, ובעקבות הדיון הזה שבו רבי יהודה הלוי הציג את העמדות של הדתות השונות, השתכנע מלך הכוזרים להתגייר. עכשיו זו יצירה של יהודה הלוי, זה לא פרוטוקול של דיון שהיה. יהודה הלוי היה הוגה חשוב, הוא לא היה מזכיר שפשוט רשם את העומק המחשבה של מלך הכוזרים. אבל הספר הזה התקבל בחברה היהודית, הרבה אנשים התעניינו בסיפור הזה, הרבה האמינו שזה אכן סיפור שהיה, אז חיכיתי, יבוא מישהו ויבדוק האם הטענה של משה גיל אכן טענה נכונה או לא נכונה. פרופסור שלמה זנד, גם בספרו מי ימצא את העם היהודי, הוא גם טוען שאנחנו צאצאים של הכוזרים. כן, הוא אימץ את הסיפור הזה. קראתי את הסיפור וראיתי המקורות שלו דלים. הוא לא ציין את המקורות הראשונים, הוא לא בדק את התעודות שיש. זה קצת התפלטי, משום שבכל זאת לפרופסור זה לא מספיק להיות בעל תואר, צריך לבדוק מקורות. הוא הסתמך בעיקר על ספר של קסלר, שגם הוא לא היה חוקר של המקום והתקופה, אבל הוא האמין, והספר של פרופסור זן כתב מחר הרבה יותר עותקים מכל ספר שאני אכתוב, או שאתה תכתוב, או אף אחד אחר. זה היה שלגר. אז צריך להגיד, יפה שהוא יודע לכתוב ספר פופולרי, אבל רציתי לראות מישהו שבאמת מסתכל על המקורות, בודק אותם כמו שצריך, ומגיע למסקנות. זה קצת כמו חדשות בטלוויזיה או ברדיו או באינטרנט. כותבים דברים, לא דבר שכותבים הוא מדויק, אז אם יש דבר שהוא קצת מפתיע או הרבה מפתיע, אז אדם אינטליגנטי שקורא מנסה לבדוק האם מקורות אחרים מאשרים, האם המקורות לאותה ידיעה הם אמינים, האם יש עדויות שמחזקות את הטענה, אבל אי אפשר להאמין לכל דבר רק משום שמישהו אומר את זה. אז חיכיתי שנה, שנתיים, שלוש לדיון רציני, ולא היה. אז חשבתי, טוב, אז מה אני אבדוק את זה? אז ראיתי שזה דבר לא פשוט, זה די מסובך, והשקעתי כמה שנים בבדיקת הנושא, ו הגעתי למסקנות שהגעת עליהן. אני יכול להמשיך לדבר על זה? כן, כמובן, בשביל זה התכנסנו. מה שעזר לי הרבה זה א', שלא התחלתי כמומחה בכלל בתחום, וגם עכשיו, אם מישהו יגיד שאני לא מומחה, אני לא אתווכח איתו. אני חושב שעדיף להיות תלמיד חרוץ מאשר להיות מומחה. תלמיד יש לו ראש פתוח. אבל מה שעזר לי הרבה זה שאני מאוד אוהב ללמוד תלמוד, ואני לומד כל יום, ואני גם לומד לא רק את הגישה הסטנדרטית, אלא חשוב לי מאוד להיות פתוח
לכתבי יד של התלמוד, הרי המהדורה שלנו של התלמוד מבוסס על דפוס הראשון באיטליה שהדפיס נוצרי, קתולי, אדוק, היה קצת מיסיונר, ולא כל דבר שאדם כזה מדפיס הוא לגמרי אמין. צריך לדעת להסתכל בכתבי יד, צריך לבדוק את התפתחות של הטקסט. התלמוד נכתב על ידי בני אדם, ועסקתי גם קצת בפילולוגיה, למדתי מאנשים גדולים, ואני אוהב את זה. אני לא מקצועי, אבל אני לומד. כמו כן, למדתי מקרא, ושנים באוניברסיטה הלכתי לשיעורים של חוקרים, וגם שם למדתי עד כמה שצריך לבדוק תיאורים וסיפורים, לעמוד על המקורות, על ניסוח, ובדרך זו להגיע להבנה של מה שכתוב. אז באתי עם קצת הכשרה בתחומים הללו, גם הכשרה בהיסטוריה, ובעיקר עם סקרנות. אז התחלתי לקרוא את התעודות, וראיתי שאלף הנושא מסובך, אבל משה גיל, לדעתי, צדק. כלומר? הכוזרים היו עם חשוב, עם ששינו קצת את פני ההיסטוריה. אילולי הכוזרים, רוסיה לא הייתה מדינה אימפריה פרבוסלבית, היא הייתה יוצאת מדינה מוסלמית, ומה שעוד יכול לקרות, אבל זה לא קרה בימי הביניים, וההיסטוריה הייתה משתנית לגמרי. אז על חשיבות הכוזרים אין עוררים, אבל לי ברור שאין מקור מהימן לכך שמלך הכוזרים או אחר מהמלכים אי פעם היה יהודי, לא היה יהודי, העם לא היה יהודי, הוא לא התגייר, הוא לא עסק בלימוד תורה. כל הסיפור הזה הוא אגדה, אגדה מרתקת, אגדה שמלמדת הרבה מאוד על האנשים שהאמינו באגדה. אנשים לא מאמינים בכל סיפור, ומעניין לאילו סיפורים מאמינים. זה נכון, האמינו בסיפור, אבל עצם הסיפור, הטענה שהתגיירו, לדעתי זה לא עומד במבחן הבדיקה. ועכשיו יש לזה השלכות. אם רוצים להגיד של היהודים האשכנזים הם צאצאים של הכוזרים, אם הכוזרים לא התגיירו, אז הלכה הטענה הזאת. בעצם הטענה הזאת היום היא בכלל בעייתית, אפילו לפי הדעה שהכוזרים התגיירו. ואני חייב לציין שהרבה אנשים חכמים, יש אנשים שהם באמת מבריקים, הם לא מקבלים את הטענה שלי. אני לא חושב שהם התייחסו על הטענה שלי ברצינות, זה לא שלי, זה שגיל, אני רק הרחבתי, אבל הם גם אם הסיפור הזה הוא נכון, ברור שהיהודים במזרח אירופה אינם צאצאים מהכוזרים, ויש לזה ראיות רבות, לכן השאלה פחות מעסיקה אותי, וגם לא מעסיקה כל כך רוב החוקרים היום. למה? ראשית כל אפשר להביא ראיה פשוטה, שהכוזרים דיברו שפה טורקית,
והיהודים במזרח אירופה דיברו יידיש. היה סביר שאם היהודים במזרח אירופה צאצאים של הכוזרים ידברו טורקית ולא יידיש. מה הראיה? הקראים במזרח אירופה, שהם צאצאים של מהגרים קראים מאזור של קרים שהגיעו לפולין וליטא, הם עד היום מדברים שפת של הקראים, שזו שפה טורקית, אבל היהודים דיברו יידיש. עכשיו אפשר לבוא בטענות שכמו שיהודי ארצות הברית מדברים אנגלית, אז היהודים במזרח אירופה, במקום לדבר טורקית, עברו לדבר יידיש. לא בדיוק כמו השכנים, משום שהשכנים לא מדברים יידיש, הפולנים מדברים פולנית, הליטאים מדברים ליטאית, אבל אפשר לבוא בטענה שאיכשהו עברו ליידיש. אבל יש שאלה אחרת, בעיה גנטית. מה אנחנו רואים בגנטיקה של היהודים במזרח אירופה, ועשו בדיקות אחרי הבדיקות? הגנטיקה של היהודים במזרח אירופה במידה רבה דומה לגנטיקה של יהודים בצפון אפריקה, גנטיקה של יהודים בארצות המזרח, ויש הרבה סימנים לנישואי תערובת או מקורות גנטיים מהאזור שבו היהודים חיו, אבל השפעה טורקית אין לנו באופן משמעותי. יש פה ושם דברים שאפשר לטעון, אולי זה טורקי, אבל לא בצורה מסיבית שהיה צריך להיות, אילו קבוצה משמעותית, אני לא מדבר אפילו רוב, אבל אפילו קבוצה משמעותית של יהודי מזרח אירופה, היו מגיעים מצאצאי הכוזרים. מישהו פרסם מאמר בנושא הזה, והייתי צריך ללמוד גנטיקה כדי לעמוד על המאמר, אבל התברר שהמאמר היה בנוי על מדגם של 12-20 אנשים, וזה כל הגנטיקה שהיה בסיס למאמר. ברגע שחוקרים אחרים אמרו על 12 איש, אתה לא יכול לבנות טענה, בוא ניקח קבוצה יותר גדולה, הכל נפל. אז החלק הזה של הסיפור הוא חד משמעי, אין על מה לדבר, על מוצא כוזרי של האשכנזים במזרח אירופה. אבל על השאלה של מה לגבי הכוזרים עצמם, גם אם יש אנשים חכמים מאוד שלא מקבלים את דעתי, אני מצאתי שבדיקה שיטתית של המקורות מראה באופן מאוד מאוד משכנע שהדבר, הסיפור הזה מאוד לא סביר שזה קרה. אין שום ראייה שעומדת בפני הביקורת, למרות שלכאורה יש הרבה מקורות. ואם כן, צריך להגיד שלום לאמונה שזה היסטוריה, ואפשר לחבק את האגדה משום שהסיפור באמת סיפור יפה. פרופסור, אבל עד כמה שאני יודע... רגע, סליחה, בוא... בסדר. אני עכשיו בפנסיה, אתה יכול להגיד שאול, בסדר? בסדר, שאול. אין לנו הרי מקורות כוזריים עצמם, עד כמה שאני מבין את הנושא, נכון? כל מה שאנחנו יודעים זה רק להסתמך על המקורות של הצדדים שלישיים, ולא תמיד הם בדיוק. לא, תלוי. זה תלוי איך אתה, למה אתה מאמין. יש לנו לכאורה טקסט של התכתבות בין מלך הכוזרים ל... יהודי חשוב מאוד בספרד, חסדאי אבן שפרות,
שחסדאי, לפי התיאור, כתב למלך הכוזרים, ומלך הכוזרים שלח לו בחזרה מכתב ארוך ויפה בעברית טובה, שבו הוא תיאר את ההיסטוריה של הכוזרים, את סיפור ההתגיירות של הכוזרים. מה אפשר לבקש יותר ממכתב אוטוביוגרפי של המלך היהודי של הכוזרים? אז לכאורה יש לנו מקור. אבל יש בעיה, או הרבה בעיות, עם הטקסט הזה. עכשיו, אנשים אוהבים את הטקסט הזה. למה? ראשית כל, באיזה שפה הטקסט? בעברית. אז זה קל לקרוא, לא צריך ללמוד שפות אחרות. יש לנו את הטקסט. הבעיה היא, האם הטקסט אמין? וכאן היה לי יתרון שלא היה לחלק מהחוקרים האחרים שעסקו בנושא. וזה שאני הייתי כמה שנים מורה בבית ספר תיכון. עכשיו, אם אתה קורא עבודה של תלמיד בתיכון בארץ, אז אם הוא מתחיל להכניס מילים בלטינית או ביוונית, אז מה אתה יודע מיד? הוא לא כתב את העבודה. או לפחות את החלק הזה הוא לא כתב. תלמיד תיכון רגיל, אפילו תלמיד תיכון טוב, לא מגלגל לטינית ויוונית. אותו דבר אם יש תלמיד בארצות הברית שזורק מילים ברוסית, אם הוא לא בן של מהגרים, צריך לבדוק את המקורות. וכמורה בתיכון וגם מורה באוניברסיטה, היה לי קצת חוש. אם הכתיבה היא יותר מדי טובה, אז או שיש תלמיד גאון, או שצריך לבדוק. ולא פעם קרה שבדקתי ומצאתי מי כתב כל כך טוב, וזה לא היה תלמיד. עכשיו, העברית של כתיבת המלך היא מצוינת. אני אומר, כעולה מארצות הברית, בחיים לא הייתי יכול לכתוב עברית כל כך יפה. באמת, עם שליטה באוצר מילים, פסוקים מהמקרא. אז השאלה, מי כתב את זה? מלך הכוזרים היה לוחם. היו להם מלחמות כל הזמן. מלחמות עם הערבים, מלחמות עם שבטים אחרים שהיו באזור. זה לא היה מרכז לתרבות הציור, זה היה אזור של לחימה בלתי פוסקת. אם הוא היה דובר שפה טורקית, וזה כנראה הייתה השפה של הכוזרים, אז מה הייתי מצפה בכתיבה שלו? שבלי לחשוב על זה ייכנסו מילים מטורקית, או מילים או שמות של מקומות כפי שאמרו אותם בטורקית או בשפות טורקיות, או ביטויים שתרגם אותם. עכשיו, בדיבור שלי קורה לא פעם שאני בלי לחשוב, אני מתרגם ביטויים מאנגלית לעברית. זה דבר שקשה מאוד לא לעשות. זה נכון עם כל אדם שלומד שפה אחרת, שזה לא שפת אם. עכשיו, כשקוראים את המכתב הזה, אז לא רואים הרבה סימנים, אני חושב שלא רואים בכלל, של השפעה טורקית. יש חבר שלי שטוען שיש כמה מילים, אבל זה כל מה שהוא מצא. יש חוקרים שיודעים יותר ממני בשפות, שמצאו סימנים שמי שכתב היה דובר ערבית.
משום שיש פה ושם סימני טביעות אצבע של ערבית. אז עכשיו צריך לחשוב, אז מי כתב את זה? אז אם זה לא סביר של המלך כתב, אז יש בכל זאת הסברים. רואים נגיד בטלוויזיה שראש הממשלה מדבר. עכשיו, לא כל פעם שראש ממשלה מדבר, הוא כתב את הטקסט. לאנשים חשובים, יש צוות שכותבים לפי הנחיות, מכינים טיוטה של טקסט, הדובר עובר, הוא משנה, הוא משפר, אבל זה סביר. אז נניח שמלך הכוזרים לא ידע עברית כל כך טוב, אבל הוא לקח מזכיר שכן ידע עברית כמו שצריך, וכתב בעברית מאוד יפה, עם אולי קצת ערבית, וזה המכתב שהוא שלח לספרד. אבל יש כאן בעיות נוספות. באחד התחומים החשובים של כלכלת האזור של הכוזרים, זה היה מסחר ממזרח למערב. סוחרים היו עוברים מפרס, אפילו עוד יותר מזרחה, עוברים את האזור של הכוזרים, ממשיכים מערבה עם סחורות. וידוע שהיה את הקבוצה שכנראה יהודים רדנים, שהיו סוחרים בינלאומיים, שעברו ממקום למקום. עכשיו... שאול, אני אציג לטובת הצופים, לכמה שניות אני אציג את המפה של האזור, כדי שאלה שלא כל כך בטוחים איפה כוזרים בכלל נמצאו בגיאוגרפיה של אירופה, שישתכנעו. כי אתה מדבר על כיווני אוויר ומעבר ממזרח למערב, אז כך שאנשים יבינו, אלה שעוד לא יודעים, איפה נמצאה הממלכה הכוזרית. כך שיהיה ברור שזה באיזשהו מקום על צומת הדרכים. זה על צומת הדרכים בין המזרח התיכון לבין אירופה, ובין אסיה לאירופה, בעצם. אז אם יש לך סמן, אתה יכול לשים את הסמן על מה שנמצא ממש באמצע, בלב המפה, האזור בין הימים, בין הים הכספי לבין הים השחור. אז זה האזור האידיאלי להעברת סחורות מהמזרח למערב, ובאמת עברו, זה, והכוזרים לקחו מס, תראה, מה עושה מלך? מלך לוקח מיסים, וזה היה אזור קלאסי. עכשיו, במכתב של מלך הכוזרים, א', הוא לא מדבר על המשחק, הוא מדבר על החקלאות של אותו אזור, למרות שהכוזרים היו יותר נוודים, מאשר חקלאים, כיוון שהיו נוודים והיו להם סוסים והיו רוכבים מעולים, משום שכל הזמן היו בדרך, או רוב הזמן היו בדרך, אז היו באמת חיילים פרשים מצוינים. אז התיאור הכלכלי הוא לא כל כך תואם את המציאות שאנחנו יודעים על האזור. לא רק זה, אלא שהתיאור של הגיאוגרפיה במזרח הוא קצת חלש, וחוקרת מרוסיה החשובה, אלנה גלקינה, כתבה מאמרים ועמדה על הבעיות של הגיאוגרפיה בתיאור הזה של מלך הכוזרים. איפה הגיאוגרפיה שלו טובה? כשהוא מדבר על קרים, שם הוא מדויק, והאזור של קרים היה די מוכר בכל אגן הים התיכון, זה היה קשור במסחר בינלאומי, זה לא בעיה לדעת על הגיאוגרפיה של קרים. התחום המעניין זה במזרח. אז לכן, גם ממקורות פנימיים, המכתב נראה חשוד.
עכשיו, בספרד, באותה תקופה, היו יצירות מאוד מאוד מעניינות. לדוגמה, הרמב״ם, עוד נדבר עם הרמב״ם, אם יהיה מספיק זמן, הרמב״ם היה רציונליסט, ובספרד גילו כביכול טקסט בעברית, שזה הצוואה של הרמב״ם, שעל ערס דווי לקראת מותו הוא אומר, טעיתי, הייתי צריך להאמין בקבלה. עכשיו, יש כל מיני יצירות, יש גניאולוגיות, וזה באוכלוסייה המוסלמית בספרד, כל מיני אנשים גילו שהם צאצאים של הנביא מוחמד, ויש, אפשר גם למצוא סיפורים, יש ספר הקבלה, שזה לא ספר שעוסק במיסטיקה יהודית, אלא בהיסטוריה, ומתאר את בואם של היהודים לספרד, סיפור מאוד מעניין על אונייה ששודדו אותה, שודדי ים, סיפור מרתק, אבל שוב, סיפור דמיוני, לא סיפור שמבוסס על פי מקורות. עכשיו, בספרד היו הרבה יצירה של סיפורים מעניינים, שמסבירים כל מיני דברים לפי מה שנוח למחבר, וכמובן שליהודי היה נוח מאוד לומר שאם יהיה ויכוח בין דתות, איזה דת תנצח? היהדות, כמובן. לכן, אם רואים טקסט כזה שהשפה טובה מדי, הלשון עם יש לשון זר, לא כל כך מתאים למקום, והוא לא עומד בביקורת של הגיאוגרפיה והכלכלה, צריך להגיד שאם אין ראיה חזקה לתמוך במכתב, קשה לסמוך עליו. כמורה בתיכון הייתי אומר על המכתב הזה, תכתוב את זה מחדש. עכשיו, יש ראיה שהיא מעניינת, ולא עסקו בזה החוקרים, אבל זה מזל שלי שמצאתי. אם אתה רוצה לדעת איפה יש יהודים עשירים בעולם, לאן הולכים? לא הולכים לאינטרנט, לא הולכים לספרות מחקרית. אם אתה רוצה לדעת איפה יש יהודים עשירים, לך לדבר עם האנשים שמגייסים כסף למוסדות חינוך, לאוניברסיטאות, לישיבות, למוזיאונים. אנשים שצריך לגייס תרומות, הם יודעים איפה יש יהודים עשירים. וגם איפה שאתה לא חושב שיהיו, הם ימצאו. זה לא יעזור כמה רחוק הם נמצאים. עכשיו, יש לנו התכתבות מעניינת מסוף המאה התשיעית, בערך 890. זה הזמן שלכאורה הכוזרים הם יהודים. ויש ויכוח בין ראש הגלות בבבל לבין ישיבת פומבדיטה, אחת הישיבות הכי חשובות בעיראק. עכשיו, מה בין בניהם לכוזרים? תשמע, היה ויכוח שמאופן היסטורי, הישיבה בפומבדיטה גייסה כספים מאזורים שהיו למערב, ובין היתר גייסה כספים מהעיר חיבה או העיר חורסן, תלוי באיזה שפה מדברים, זו אותה עיר. ישיבת פומפדיטה גייסה כספים משם, וזאת הייתה העיר שמשם יצאו השיירות לארץ הכוזרים ולמערב.
שוב ראיתם במפה, קווי המסחר היו מחורסן, מחיבה, לאזור הכוזרים, ועכשיו אתה רואה את חיבה, זה טיפה, טיפה מערב, אז זהו, זה חיבה, משם יצאו השיירות למערב, וזה היה צריך לעבור דרך ארץ הכוזרים. אז מתווכחים על הכסף שיתרמו מחיבה, ופומפדיטה טוענת מדורות, דורי דורות, התרומות של היהודים משם הולכים לישיבה בפומפדיטה. וראש הגלות בבגדד אומר, מעכשיו הכסף הזה צריך ללכת לראש הגלות, ראש היהודים בכל בבל ואזור רחב עוד יותר. עכשיו, חיבה זו עיר, או חורסן זו עיר אחת. אילו הכוזרים היו יהודים, ואילו הכוזרים היו שולטים על מדינה גדולה, ושולטו ממלכה, מה לשחק על כסף קטן, היה צריך להגיד, ונטרים גם כן את הכוזרים. אין מילה על הכוזרים, אין. עכשיו זה כבר מוזר, משום שהם היו צריכים כסף, זה היה יכול להיות מקור מצוין לכסף. אז אפשר להגיד, אולי היה נתק, אבל במכתב של מלך הכוזרים, הוא אומר שפתחתי בתי מדרש וישיבות ובאו חכמים. מאיפה באו החכמים? מהירח לא באו. היו שתי אפשרויות. יכלו לעבור מביזנטיון, שזה היה דרומה, מקונסטנטינופול או איסטנבול של היום, משם היו יכולים להביא חכמים, או יכלו לעבור מבבל, מבגדד, מהישיבות הגדולות, סורה ופומפדיטה שהיו הרבה יותר חשובות ממרכזי הלימוד בקונסטנטינופול. אין לנו מילה אחת בבבל, מילה אחת על תלמידי חכמים באזור הכוזרים, על תלמידי חכמים שהגרו לארץ הכוזרים, על ספרים ששלחו לשם, בכל ספרות הגאונים, ויש הרבה ספרי גאונים, אין מילה. אז, יכול להיות שהסיפור של הכוזרים בדיה, יכול להיות שהחכמים באו מקונסטנטינופול, אבל אם נבדוק בספרות היהודית מקונסטנטינופול, שזה היה אז עדיין מדינה נוצרית, מדינה שהייתה בעלת ברית של הכוזרים, למה? היה להם אויב משותף, המוסלמים. אז מסתכלים בחומר הביזנטיוני, אין זכר אצל ספרות היהודים להגירה של חכמים צפונה, למעבר, לקשר, שום דבר. לא רק זה, אם רואים את כתבי הרמב״ם, כשהוא מעודד את יהודי תימן שנמצאים בלחץ אדיר ויש לחץ עליהם להתאסלם, הוא לא מזכיר את הפלא של הכוזרים שדחו את האסלאם וקיבלו את היהדות. אין זכר לא אצל הרמב״ם ולא אצל מחברים אחרים, חוץ מיהודה הלוי שבא מספרד, והכיר את הסיפורים שהתגלגלו בספרד. אז יש לנו אם כן בעיה גדולה. איך זה שאנשים שהיו צריכים לדעת על התגיירות הכוזרים, אנשים שהיה להם אינטרס או כלכלי, ישיבות בבל, או אידיאולוגי, חכמי מצרים, לא מזכירים במקום אחד את הניצחון של היהדות על אסלאם ונצרות
במכה אחת. לא רק זה, הביזנטים, הנוצרים שהזכרתי, היו בעלי ברית של הכוזרים. יחד נלחמו נגד המוסלמים שניסו לפרוץ צפונה. עכשיו, אצל הביזנטים יש ספרות שלמה איך מנהלים מסע ומתן עם השכנים. הייתה להם דיפלומטיה מסועפת, היו להם משרדים ופקידים, וכתבו. עכשיו, אילו הכוזרים היו יהודים, זה היה צריך להיות מאוד מעניין עבור הביזנטים. משום שהביזנטים היו נוצרים אדוקים, וממש לא אהבו יהדות. לא אהבו יהודים, לא אהבו יהדות. לפעמים, כשאין ברירה, צריך להילחם עם מוסלמים, אפשר לעשות ברית גם עם האויב המשני נגד האויב העיקרי. אבל מה? לא להזכיר באף מדריך דיפלומטי והיזהר, הם יהודים. צריך לדעת מה לעשות איתם. זה דבר בעייתי. היו שני מיסיונרים מאוד מאוד חשובים, שהיה להם השפעה על שעד ימינו. קירל ומתודיס יוצאו מביזנטיון צפונה, לנסות להביא את הנוצרים להתנצר. עכשיו, יש מקורות מאוחרים שאומרים שהלכו לאזור של יהודים, אבל תעודות המוקדמות מאותו זמן שהם יצאו, אומרים שהם הולכים לארץ הכוזרים, לא מדברים על זה שצריך להתווכח עם יהודים, ובוודאי לא אומרים שהיה מלך יהודי לכוזרים. אבל הם הולכו, ניסו להביא את המקומיים להתנצר, ולא הצליחו כל כך, חלק התנצרו, הם המשיכו מערבה לאזור של צ'כיה של היום, והם המציאו את האלפאבית הקירילית. האלפאבית הקירילית עד היום זה נובע מהעבודה שלהם, היה להם תרומה להיסטוריה. אבל יש דבר שקם כאן, אף אחד לא אמר, אבל צריך לחשוב. נניח שאתה מלך הכוזרים ואתה יהודי, אתה מתפלל מנחה כל יום, אתה אוכל רק אוכל כשר עם חותמת של בית הדין, פסח אתה עושה ליל הסדר, מגיעים מיסיונרים מדרום, רוצים לשכנע את העם שלך להתנצר. אתה כיהודי מאמין, תגיד להם בהצלחה, תגיד להם אני ליברלי, חופש הדעות, תעשו כמה שאתם עבודה מיסיונרית. היהודים לא עבדו ככה. זה לא הייתה דרך של יהודים לקבל בסובלנות מיסיונרים שבאים לשכנע את העם שלהם לעבור אולי אפילו מיהדות לקבל את הנצרות. זה דבר שמלך פגני יכול לקבל בסובלנות. פגניות היא גישה סובלנית. יש הרבה אלים, שיהיה עוד אחד, מה יש? זה דבר שלא כל כך מצוי אצל היהודים, ואם אכן זה היה ככה, אז עם שהייתה די אנטישמית כמו הביזנטים, היו צריכים לציין לשבח, ולמרות הצפוי היהודי, המלך היהודי לא הפריע
לעבודה של המיסיונר. זה דבר שלא כל כך מתקבל על הדעת אם חושבים על הדרך שאנשים התנהגו. לכן יש לנו כאן בעיות קשות מאוד עם המקור הטוב, לכאורה הטוב ביותר שיש לנו, המכתב שכביכול כתב מלך הכוזרים. עכשיו, המקורות האחרים הם עוד יותר בעייתיים. יש לנו תעודה מהגניזה, סיפור מדהים. שהיה הגניזה בקהיר, נכון? הגניזה בקהיר, שהיה מלך, מפקד הצבא של הכוזרים, הוא היה ממוצא יהודי, ואשתו הצדקת שכנעה אותו לחזור בתשובה ולהיות יהודי שומר מצוות. וכששמע המלך של מקדוניה הנוצרי, וכששמע מלך ערב הסעודית שהוא חזר בתשובה, אז הם כעסו מאוד ובאו יחד בברית נגדו, נוצרי ומוסלמי יחד נגד המפקד היהודי, ובאו להתווכח איתו על הדת, והיה ויכוח. ואז היה לו חלום, והוא מצא נאמר לו בחלום, לך למערה. והוא התעורר, הלך למערה, זה נשמע קצת כמו קומרן. הלך למערה, מצא כתבי יד של התורה, וקרא, וניפץ את הטענות של מלך מקדוניה ומלך ערב. עכשיו, זה דבר יפה. הוא חזר בתשובה. אז זאת אומרת, שפת הדיבור שלו היה שפה של הכוזרים, הטורקית. עכשיו, מגלה במערה כתב יד של התורה, יופי, זה דבר חשוב. מביאים לו, מתחילים לקרוא. כל אחד שעולה ארצה מחוץ לארץ, יכול להגיד רק הלוואי עליי, לבוא לארץ ישראל וביום אחד לדעת לקרוא עברית בלי ניקוד. ולא רק לקרוא עברית בלי ניקוד, אלא לקרוא ולהבין ולתרגם ולהתווכח יום, יומיים אחרי זה. רבותיי, יש כזה ביטוי, זה נס שלא כתוב בתורה. עכשיו, הדבר הזה הוא סיפור נפלא, סיפור משעשע, סיפור מרגש, כל הכבוד לאישה, אבל לראות את זה כתעודה היסטורית, חבר'ה, צריך לראות האם הדבר הזה מציאותי או לא מציאותי. עכשיו, יש מקורות אחרים אצל היסטוריונים מוסלמים למיניהם. כל מיני היסטוריונים שמביאים סיפור שהתגרות הכוזרים. עכשיו, גם כאן צריך לדעת שהספרי היסטוריה שנכתבו באותה תקופה, נכתבו במידה רבה לעניין אנשים, לעורר את הסקרנות שלהם, הם לא נכתבו בהכרח מתוך מגמה לתאר מה בדיוק קרה. המטרה שלהם הייתה להיות מעניינים. עכשיו, היסטוריונים היום מקצועיים, מה הדבר שחשוב? לעבוד טוב עם מקורות. ועל זה באוניברסיטה
בודקים ונותנים את הציון. אתה אדם שכותב עבודה משעשעת, שהיא לא כל כך מדויקת, אבל עם כל מיני סיפורים מעניינים, לא עובר עם ציון טוב. אבל אנחנו עוסקים בספרות מימי הביניים, שהיא מיועדת לעניין ולשעשע. לא רק המוסלמים, גם הנוצרים וגם היהודים, ככה כולם כתבו. עכשיו, אחד המקורות החשובים ביותר של על תודות הכוזרים, אחד הראשונים של איבן רוסטה, הוא כותב במבוא, אני חי בפרס, חלק מהמקורות שלי, אני לא יודע עד כמה שהם אמינים, אבל זה מעניין. עכשיו, אי אפשר לבוא בביקורת וטענות, להגיד שזה לא בסדר, משום שהם לא טענו למשהו אחר מזה. אבל כשלוקחים את התיאורים על התגיירות הכוזרים, דבר אחד משותף, אף אחד לא היה עד ראייה, ואף אחד אפילו לא דיבר עם עד ראייה למה שהוא כתב. כולם קיבלו את המידע שלהם יד שנייה ויד שלישית ויד רביעית, והסיפורים, כפי שאתם יודעים, מתגלגלים, וכמעט כל תיאור של התגיירות הכוזרים סותר את השני. אחד אומר שזה היה במאה השמינית, אחד במאה התשיעית, אחד כמה במאה העשירית, אחד אומר שיהודי, שסוחר יהודי שכנע את הכוזרים להתגייר, אחד אומר שזה היה חלום, אחד אומר שזה היה בנסיבות אחרות. אין אחידות דעות איך בכלל זה קרה. וגם ממשיכים לספר על גוג ומגוג, שיש באזור הכוזרים ארץ של אנשים שיש קיר מסביב למדינה שלהם, ואם יהרסו את הקיר הזה, אז אנשי גוג ומגוג יכבשו את העולם, וזה יקרה יום אחד, וזה יהיה יום לפני סוף העולם, ואז פתאום הדת שלנו, כאן זה תלוי במי מספר, תנצח את הכל. עכשיו, שאול, אפשר לחלוק עליך? אפשר לחלוק, בטח. כן, אני בתור יהודי קטן, אני ככה רוצה קצת לחלוק עליך. אני אומר שהסיפור על כל אירוע כזה, וזה לא משנה אם זה כוזרים, או לדוגמה ההתנצרות של העם הרוסי, גם ההתנצרות של העם הרוסי, או יותר נכון הנסיכות של קייב, היא מתוארת בדיוק באותה צורה, כן, גם שם יש אגדה שקוראים לנציגי כל הדתות, ואז הנסיך של קייב עושה דיון דתי-פילוסופי, והוא בוחר בדת פרובוסטבית ביזנטית, כי הוא משוכנע שזאת הדת הצודקת. האירוע כנראה הוא אירוע שהמציאו וכתבו אותו, כן? זה כנראה סיפור מומצא. אבל זה לא משנה את העובדה שהנסיכות קייב התנצרה. מה גם אנחנו רואים אצל הרוסים הראשונים האלה שיושבים באזור קייב, הם גם לא כולם התנצרו. מי שהתנצר, זה מי שקיבל על עצמו נצרות, זה בעיקר הנסיך וגם המשפחתו לא לגמרי. התהליך הזה, עד שהם כולם עברו להיות נוצרים אדוקים, הוא לוקח שם גם איזה 200 שנה. לכן הסיפור הכוזרי, הוא נראה אותנטי לאותו אזור. זאת אומרת, כמו שהרוסים בחרו בנצרות, יכול להיות, גם בנצרות ביזנטית מסיבות פוליטיות ברורות מאוד, יכול להיות שלכוזרים היה נוח לבחור בדת שהיא לא מחוברת אותם עם אף מעצמה ומאפשרת להם להיות ככה עצמאים, והם בחרו ביהדות, ולראיה הסיפור שלהם הוא מאוד דומה לסיפור של התנצרות נסיכות קייב. על החלק הכי טוב אתה לא הזכרת, שבין היתר הטענות הרוסים שאלו, האם לפי הדת שלכם מותר לשתות אלכוהול? ואז המוסלמים אמרו אסור, אז הרוסים אמרו לא, זה לא בשבילנו.
אבל בסך הכל, אם זה אכן התחיל על ידי ויכוח דתי, זה דבר שאני עוד לא השתכנעתי שאכן זה קרה. צריך קצת לחשוב באיזה שפה זה התנהל, היו בעיות לשוניות לא קטנות. אבל אם נתחיל מהסוף, אין ספק שהרוסים קיבלו את הדת הנוצרית. אנחנו הולכים אחורה, יש כנסיות, יש כמרים, יש יצירה כנסייתית, ברור שקיבלו. מה ואיך בדיוק זה אולי אפשר להתפקח, אבל יש רעיון. אם אנחנו מסתכלים על ארץ הכוזרים, מה התעודות או המקורות שיש לנו? עכשיו, הדבר הכי נחמד להיסטוריון זה טקסט כתוב, ויש הרבה מאוד גרפיטי שנכתבו באזור הכוזרים. גם דברים שכתבו וגם ציורים שכתבו על אבנים וכדומה. עכשיו, מה שאנחנו לא רוצים למצוא זה מגן דוד. יש היום שוק של עתיקות כוזרים, ויש פה ושם דברים של כביכול של הכוזרים ממגן דוד. ויש אנשים שאוהבים לקנות עתיקות, הנה משהו של היהודים בקזריה. הבעיה היא שמגן דוד לא היה סמל יהודי אז, זה התחיל להיות סמל יהודי יותר מאוחר. אבל כן היו סמלים יהודים באותה תקופה, אפילו מוצאים אותם פה ושם על מצבות בקרים. סמלים כמו מנורה או כמו לולב ואתרוג, אלה סמלים יהודים. והייתה חוקרת שאני חייב לה תודה, הוציאה ספר בסנקט פטרבורג עם כל הגרפיטי שנמצאו בארץ הכוזרים. אין דבר אחד יהודי. עברתי מהעמוד הראשון עד העמוד האחרון. יש כן פה ושם סמלים של מנורה, אבל לא כל מנורה שווה. מנורה יהודית, מנורה עם שבעה קנים. זה בעיה בבית המקדש. אם מוצאים חנוכיה, שמונה קנים. אם מוצאים מנורה עם שני קנים, מה זה? זה מנורה. זה דבר שחפץ שכן היה לכל מיני אנשים בבתים. זה לא סמל יהודי. אבל לא מנורה ולא נולה ולא אתרוג, ולא שום דבר שאפשר לקשור עם היהדות. לא חוקרת מאוד חשובה בשם שרינגראי, בדקה את הקבורה של החשובים באותה תקופה, האליטה. ולפי הסיפור, האליטה היא זו שהתגיירה ליהדות. סימני הקבורה אין שום סימן של קבורה לפי מסורת יהודית. יש כל מיני דברים שלפי מסורות פגניות, סימנים פגניים, כיווני קבורה פגניים, לא נמצא שום מקור שזה בצורה פיזית, לא קבורה, לא בניינים עם תכנים יהודים, לא מקוואות, לא גרפיטי כפי שמזכרתי, שהם יהודים. גם לא נמצא שום דבר, דברי תורה שנכתבו, שום דבר אחר. לכן, הסיפור של ויכוח דתי זה נפוץ. היו קבוצות שקיבלו במרכז אסיה, שקיבלו את הנצרות, ולהם יש גם סיפור של ויכוח דתי. הדפוס הזה של ויכוח דתי הוא
מצוי. וכמובן שכל אחד שמתגייר עובר מדת לדת, הוא לא ירצה להגיד שזה כדאי לו מבחינה פוליטית, סך הכל אנחנו עוסקים באמונה, אז הוא נוח לו להגיד שהייתה כאן עמדה אידיאולוגית. לכן גם אם הסיפור סביר, ויכול להיות שהיה בקייב, יכול להיות שלא היה, אבל גם אם הסיפור סביר, זה לא מספיק. צריך ראיות לחזק את הטענה. ואם מישהו היה בא ואומר שהייתה תקופה שהרוסים קיבלו את האסלאם, שמו, היה ויכוח, השתכנעו מהאסלאם, ו50 שנה היו מוסלמים, ואחר כך התנצרו, אז הייתי אומר, סיפור זה סיפור, אבל איפה יש ראיה מאותם 50 שנה שמתארת את זה? אז תביא לי כתובת, תביא לי טקסט, תביא לי מסגד שבנו, ואפשר לזהות מסגדים. אבל בלי זה, הייתי אומר, במקרה זה בצדק, סיפור כזה אינו מבוסס. סיפור של ההתנצרות, לזה כן יש בסיס. יש באמת אולי מקור אחד ויחיד להתגיירות של היהודים, של הכוזרים. אבל זה בעייתי. מצאו מטבע, דירהם, שזה מטבע שהטביעו בעיראק, דירהם שכתוב עליו בערבית על המטבע, אין אלוהים חוץ מהאלוהים, ונביאו משה. עכשיו זה כמובן מאוד דומה להצהרת אמונה של האסלאם, אלא שההצהרה המוסלמית היא ונביאו מוחמד. וזה אכן הטקסט שהופיע על המטבעות שהטביעו בבגדד או במקומות אחרים בעיראק. הדיר הם סטנדרטי, יש את הצהרת האמונה בנביא מוחמד, כתוב בערבית. אז מה נאמר על המטבע הזו, וזה מטבע שמצאו בחפירות, זה עתיק, זה ישן נושן. אז מה נאמר על המטבע? יש רק דבר אחד להגיד, זה זיוף. אבל זיופים זה נושא שמעניין. מה התברר שהייתה בעיה בכוזר, בארץ הכוזרים, ולא רק שם. היו חסרים מטבעות. ומה הביאו לארץ הכוזרים? הביאו מטבעות מהדרום, המטבעות שהיו מקובלות. זאת אומרת, הרבה מפעמים הביאו את הדירהם. זה כמו שמי שמסתובב ברוסיה יודע שבחוגים מסוימים אוהבים לא את הרובל אלא את הדולר הירוק. זה דולר אמריקאי, זה יותר אמין. אז עכשיו יש לפעמים ייבוא של מטבעות ושטרות. אבל הייתה בעיה ארץ הכוזרים, שזה היה רחוק מעיראק, היה קשה להביא, אז מה עשו בארץ הכוזרים? וזה אנחנו יודעים. הטביעו מטבעות, אבל הם היו חכמים. במקום להטביע מטבעה מקומית, ואז אנשים מהמדינות השכנות היו אומרים, לא מכיר את המטבע,
מה עשו? עשו מטבעות בצורה של הדירם, וזה התקבל. כתבו על זה בערבית, למרות שהם לא דיברו בערבית, והם גם לא קראו ערבית, אבל עשו כמה שאפשר מטבע שדומה לדירם המקורי, כדי שהזיוף שלהם יתקבל. ויש לנו הרבה מאוד מטבעות מזויפות, וזה מלמד על המצב הכלכלי, זה מלמד על קשרי מסחר. מוצאים את המטבעות הללו ברוסיה הצפונית, מוצאים אותם אפילו בסקנדינביה, הייתה תפוצה רבה למטבעות, בין היתר המטבעות המזויפות. עכשיו, לפי כל מיני סימנים, רואים שבשנה אחת, המטבע שזייפו, הזייפו עם כתובת שונה מהכתובת הסטנדרטית, הנביא משה. עכשיו, שאלה, מה אפשר ללמוד מזה? עכשיו, מי שרוצה יכול להגיד, הנה, ראיה של הכוזרים התגיירו. לא רצו לעשות מטבע שמהלל את מוחמד, עשו מטבע שמהלל את משה. יפה. עכשיו, איך עשו את המטבע? נגיד שאני אומר לך, לך תזייף מטבע. זה לא דבר קל. צריך לדעת איך להטביע, צריך לדעת איך צריך חריטה מדויקת, צריך חריטה הפוכה. הכוזרים, הם לא עסקו בזיופים, הם עסקו במלחמה. עכשיו, מה היה אחד המקצועות של היהודים בעולם בכלל? מקצוע קלאסי יהודי היה לעשות מטבעות. ואנחנו יודעים שבאזורים המוסלמים, חלק מיצרני המטבעות, עובדים בבית הטבעה, היו יהודים. לא רק זה, אלא באיזו שפה כתובה על המטבעות הפולניות הראשונות? עברית. המלכי פולין היו צריכים להכין מטבעות, לא היה להם ייצור מקומי מסורתי של מטבעות, יבאו מומחים להטבעת מטבעות, לא מאיראק אלא מגרמניה, הם היו יהודים, חלק מהם כתבו בעברית על המטבעות, זה היה גם אמצעי למנוע זיופים, משום שמי שלא ידע עברית, לא ידע איך לחכות אותה. אז זה היה מקום, דבר מצוי, שיהודים עושים מטבעות. זה היה בהחלט הגיוני, אין לנו כל תיעוד, זה היה אפשרי שהכוזרים יבאו מומחה כדי לעזור להם בזיוף. אולי. אבל ודאי שהמטבע לא מוכיח שהכוזרים התגיירו. לא רק זה, אלא בואו נחשוב. בוא נחשוב שאתה מלך כוזרי אדוק, ציציות בחוץ, מתפלל כל יום שחרית מנחה ערבית. לא נאה לך לזייף מטבע שכתוב עליו מוחמד הנביא, ואתה יודע שבסקנדינביה לא קוראים ערבית, ברוסיה לא קוראים ערבית. מה הבעיה לזייף ולכתוב משה במקום מוחמד, אף אחד לא ירגיש בזה. יפה. עשית את זה שנה, מה הדבר ההגיוני לעשות בשנה הבאה? תעשה את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. לא רק זה, אלא למה תפסיק? יבואו המוסלמים ויתלוננו, מה תגיד להם? חבר'ה, אתם האויבים שלנו.
גם אם יש מיעוט מוסלמי במדינה, אני המלך. המלך לא צריך לפחד מהמוסלמים ומה שכתוב על הדירם המזויף. לכן, זה הדבר היחידי שכתוב, שנמצא בכל האזור הזה, וזה ראיה קלושה מאוד. יכול להיות שמי שהכין את המטבעות השתעשע, יכול להיות שהכוזרים התגיירו ליהדות ולא השאירו שום תעודה, הכל יכול להיות, אבל ראיה אין לנו. מזה אי אפשר להוכיח שום דבר. לכן, כן. אז בעיה של הרמב״ם שלא מזכיר את ההתגיירות היהודים של הכוזרים, זאת בעיה גדולה. הביזנטים שלא מדברים על הכוזרים היהודים, זאת בעיה גדולה. ובספרות של גיאורגיה, אין זכר, יש הרבה על כוזרים, אין מילה על כוזרים יהודים. אצל הארמנים אין מילה על כוזרים יהודים. אלה בעיות רציניות. מטבע מזויף, מזה קשה ללמוד משהו. כן, אני, שאול, תודה רבה. אני ברשותך אסכם את החלק הזה של הדיון באיזושהי מטאפורה, אפשר להגיד, מתחום של אסטרונומיה. באסטרונומיה יש מושג חורים, חור שחור. זה משהו שלא רואים אותו, ולכן הוא נקרא חור שחור. זה איזשהו עצם שלא פולט אור בכלל. אבל זה לא אומר שהוא לא קיים. איך אנחנו יודעים שמשהו קיים שם? כי חור שחור מפעיל כוחות משיכה על עצמים שאנחנו כן רואים. כן, זה איזשהו עצם שמושך, שיש לו כוח כבידה מאוד חזק. ומה שאנחנו כן רואים, שהוא מושך על כוכבים. הוא מפרק כוכבים, לגזרים. לפעמים אפשר לראות את זה בשידור ישיר. מתפרק הכוכב מכוחות משיכה של משהו שנמצא לידו. מה שאתה אומר לנו למעשה כאן, זה דבר כזה. כוזרים וההתגיירות הכוזרים, זה משהו שאמור, אנחנו מחפשים איזשהם כוחות, אפשר לקרוא לזה משיכה, משהו שההתגיירות הזאת אמורה הייתה לעשות, סממנים שהייתה להשאיר במקורות של אותה תקופה. וכשאנחנו מסתכלים, כשאנחנו מחפשים אחרי הסממנים האלה, אנחנו לא מוצאים אותם. לא מוצאים אותם איפה שזה צריך להיות. לא במקומות הוויזנטיים, וגם לא במקורות היהודיים. מגייסי כספים לא אומרים לנו שום דבר. מגייסי כספים בפומבדיטה. מקורות ויזנטיים לא אומרים שום דבר. גרפיטי שמוצאים אצל הכוזרים, אין בהם סממן יהודי. אז כוחות המשיכה האלה שאתה מחפש הם פשוט חלשים מדי. אין מספיק. יש איזושהי אגדה, או יש איזשהו מקור שנקרא ספר הכוזרי, אבל אתה מפקפק באיכות המקור הזה כמקור. אתה עושה גם את הדבר הזה גם עם מטבע. אתה אומר, אם אנחנו הולכים על המטבע כאיזשהו מטבע עברי או יהודי כסממן להתגיירות, זה שטויות. כך אנחנו גם צריכים אז להגיד שאולי מלך פולין התגייר, כי המטבעות הראשונים היו בעברית. אז זה לא עובד ככה. אז למעשה אתה אומר, אין מספיק עדויות, אין מספיק עדויות חיוביות. עכשיו, זה דרך לסכם את הטענה לגבי הגיור. אתה אומר גם, אמרת שני דברים בהתחלה, על דבר נוסף. עניין של גיור הכוזרים זה עניין שעומד באופן עצמאי. מה שאנשים אומרים במסגרת התיאוריה הכוזרית הזו, זה דבר נוסף, הוא שונה. הם אומרים שאותם יהודים שחיו במזרח אירופה, ציוויליזציה אשכנזית, אפשר לקרוא לזה, הפולנית נניח, היא זאת שיצאה איכשהו מאותם אנשים
כוזרים שהתגיירו. אז בוא נניח, הם לא התגיירו בצורה מסיבית, אולי רק חלקים, אבל איכשהו יש קשר בין הציוויליזציה הזאת לציוויליזציה האשכנזית, וגם פה אתה מביא שתי טענות, אחת לשונית ושנייה גנטית, שאומרת גם זה לא תקף. לשונית, אנחנו לא יכולים לראות, אין שום קשר בין יידיש לטורקית. אבל גם גנטית, אנחנו לא רואים קשר בין עמים טורקיים ליהודים. או לפחות אין איזשהו סממן של נוכחות גנטית טורקית בתוך היהודים, כפי שאנחנו יודעים אותם היום. יהודים, אנחנו מקשרים אותם לעמים של המזרח התיכון. אלה שתי הטענות שאתה מקדם. עכשיו, אני הייתי רוצה לגעת, לפני שאנחנו מסיימים, בטיעון, באיזשהו פן, נקרא לו דמוגרפי. אותם אנשים שמחבבים את התיאוריה הכוזרית, אפשר להגיד, של מוצא יהודי אשכנז, ניגשים לשאלה הזאת בצורה אחרת לגמרי. הם אומרים דבר כזה, נוצרה תוך תקופה קצרה מאוד, נוצרה מציאות דמוגרפית במזרח אירופה, שללא תרומה חיצונית היא לא יכלה, לא הייתה יכולה להיווצר. כלומר, נוצר מספר כל כך גבוה של יהודים במזרח אירופה, בפולין ובליטה. שזה פשוט אי אפשר שהאנשים האלה, שהאוכלוסייה הזאת צמחה באופן טבעי, צריך להסביר את זה איכשהו, צריכה להיות איזושהי תרומה חיצונית להיווצרותה. עכשיו, האם אתה יכול להגיד כמה מילים בנושא הזה? כי אני חושב ש... עוד פעם, בתיאוריה הכוזרית זה אחד מה... אפשר להגיד, אחת המוטיבציות שלה. היא לא ניגשת כל כך מהצד הכוזרי, האם זה קרה או לא קרה, היא אומרת דבר כזה. הציוויליזציה האשכנזית כפי שאנחנו רואים אותה, היא לא יכלה להיווצר תוך זמן כל כך קצר, ולגדול למימדים העצומים האלה שהיא גדלה, בלי תרומה מאיפשהו, ואיפשהו הזה, זה הצד הכוזרי. עכשיו, מה אתה יכול להגיד בנושא הזה? יש סיפור על מלך ועבד, והמלך יצא לדרך, ובא חיה טורפת, כמעט קפצה על המלך שישב על הסוס שלו, ועבדו שהלך ברגל סיכן את חייו והרג את החיה והציל את המלך. והמלך היה אסיר תודה, הציל את חייו ואמר לעבד, דבר ראשון, אני משחרר אותך לחופשי, שנית, אני רוצה לתת לך מתנה. מה שאתה רוצה. זהב, כסף, יהלומים. אז העבד אמר, לא צריך כל כך זהב ולא כסף יהלומים. בוא נעשה דבר פשוט. נחזור לבירה, חזור לבירת המלך, והעבד אמר, בוא ניקח לוח שחמט. אז על לוח השחמט תשים במשבצת הראשונה גרגיר של חיטה. ובלוח שני שניים. בלוח שלישי ארבע. בלוח הרביעי שמונה. פשוט נעלה. המלך אמר בוודאי. שר האוצר אמר למלך, עצור, אין מספיק גרגירים בעולם להגיע למשבצת 64. כאן יש כלל גדול, כשיש לך כאב בטן, אתה לא הולך לאורתופד. ויש לך כאב ראש, אתה לא הולך לרופא אור. כל אחד עם המומחיות שלו. כאן צריך לשאול דמוגרפים, והתשובה היא פשוטה מאוד. כשיש תנאים טובים לילודה ולילודה,
לכך שילדים ישרדו אוכלוסיות גדלות מאוד מהר. תיסע לקובק בקנדה, יש שם היום אני חושב 5-6 מיליון דוברי צרפתית. מאיפה באו? כולם הגיעו לפני שהאנגלים כבשו את קנדה. אחרי שהאנגלים כבשו, אז לא הייתה הגירה מצרפת. כן. באו באוניות. ואוניות היו אוניות קטנות. עם מפרס, אוניות מעץ. כמה דוברי צרפתית באו לקנדה? כמה אלפים? מה קרה לכמה אלפים? תוך כמה מאות שנה, וזה היה מאוחר יותר מבואם של היהודים לפולין, תנאים טובים בקנדה, ילודה טובה, היה אוכל, היה מים טובים, יש לך מיליוני דוברי צרפתית. תסתכל בדרום אפריקה, יש לך שם מיליוני דוברי הולנדית. כמה דוברי הולנדית הגיעו לקייפטאון? כמה? כמה אלפים? כן. זה רחוק מהולנד, זה אפריקה, זה לא פשוט. אבל מה קרה? כמה מאות שנים הילודה צמחה. עכשיו, אנחנו רואים בארץ אוכלוסיות עם ילודה מאוד גבוהה, עם תמותה נמוכה, אז אוכלוסייה כזאת יכולה להכפיל את עצמה בקלות כל 30 שנה, כל 30-40 שנה מכפילה את עצמה. אז יש לך 20,000, 30 שנה יש לך 40,000, עוד 30 שנה יש לך 80,000, בסוף 100 שנה יש לך יותר מ-100,000, ואז אתה מתחיל עוד 100 שנה. השאלה הדמוגרפית היא הפוכה, היא לא למה היו כל כך הרבה יהודים במזרח אירופה, אלא למה היו כל כך מעט יהודים במערב אירופה. ב-1500 מספר היהודים במזרח אירופה ובמערב אירופה היה אותו דבר. כעבור 200 שנה זה היה ליגה אחרת. השאלה היא למה היה מעט במערב. במזרח זאת לא בעיה להסביר. זאת הייתה אזור שהתפתחה מהר מאוד, עם הרבה אפשרויות. האוכלוסייה היהודית גדלה מהר יותר מהאוכלוסייה הלא יהודית, אבל זה סיפור אחר. אני יכול רק לומר ברמז, אין הרבה זמן, נשים יהודיות הניקו ילדים יותר זמן מנשים לא יהודיות, וזה קשור לתנאים כלכליים ותרבותיים. עכשיו, כשמניקות יותר זמן, מה קורה לילודה? היא יורדת. כן. שום שאישה שמניקה זה מצמצם את הילודה, אבל זה מצמצם עוד יותר את התמותה. אם את רוצה יותר ילדים שמגיעים לגיל 15, כדאי להניק. אם אתה רוצה הרבה לידות והרבה פטירות של ילדים, אז לא להניק. אבל אצל היהודים האוכלוסייה גדלה, וגדלה יותר מהר משל השכנים. אבל אין שום בעיה להסביר את זה. רק מה, זכיתי ללמוד אצל דמוגרפים, אנשים כמו סרג'יה דלה פרגולה,
ומי שדמוגרף לא מתפלא. מי שמסתכל רק על המספרים ואומר, וואו, מאיפה הם באו? אז תגיד שבאו מסינגפור, תגיד שבאו מאוסטרליה. אתה יכול להגיד, אבל אין בעיה המחפשת פתרון. אני ואלכס מתכננים כבר זמן, מה? סרטון... רגע, לא, לא, לא. אם אתם רוצים לנסוע לארץ הכוזרים, יש לי הצעות אחרות. תתחילו בפריז. האוכל שם יותר טוב. באמת. אבל אתם אנחנו, סליחה על ההפלאה. זה בסדר. אלכס ואני מתכננים כבר זמן מה לעשות סרטון בנושא של גידול אוכלוסייה, ולהסביר לאנשים באמת איך האוכלוסיות גדלות, את החוקים הדמוגרפיים. הם לא ידועים יותר מדי מחוץ לחוקים הדמוגרפיים. אותה דוגמה שנתת עם לוח שחמט, שהיא יפה מאוד, זו נקודה נוחה מבחינתי להתחיל ולתאר, כדי לתאר את המציאות שמתוך שני גרגרים של משהו, אתה מגיע תוך זמן מאוד קצר למצב שאתה לא יכול למלא באמצעות גרגרים את לוח שחמט. זה לא משהו שהוא אינטואיטיבי, וזאת הבעיה עם הידע הזה, זה משהו שצריך ללמוד, וזה לא אינטואיטיבי, כמו גם העניין של ריבית. אז כך שכן, זה נותן לנו באיזשהו מקום רוח גב לעשות סרטון, ונראה אם נצליח לעשות אותו מעניין מספיק, על גידול אוכלוסייה. אני חושב שזה צריך להיות, זה צריך לעזור מאוד לצופים, לשפוט את איכות הטענות, לא רק במסגרת הדיון הכוזרי, אלא לראות את המציאות בצורה ברורה יותר, מה קרה היסטורית, איך אוכלוסיות... של היום התפתחו, הם התפתחו בסך הכל, הרבה מאוד אוכלוסיות, מכמות ומספר מאוד מאוד קטן של בני אדם, על אותם דוגמאות שנתת, של קוויבק למשל, או של אוכלוסייה דוברת הולנדית, בדרום אפריקה, אלה שתי דוגמאות יפות מאוד, אחת מהדוגמאות של, שהיא, אני הייתי אומר, מדהימה, זו אוכלוסייה מודרנית של ארץ, של, של, של איסלנד, זאת אוכלוסייה שהיא מתועדת מאוד, כי איסלנד בסך הכל זה האי הגדול ביותר באירופה שהוא יושב, רק לאחרונה אפשר להגיד, במאה התשיעית והעשירית, הגיעו לשם לראשונה משהו כמו 450 אנשים. זה מתועד מאוד, זה קרה תחת עין פקוחה של היסטוריה, ואנשים הגיעו מבחוץ, ידעו מי הגיע. היום זו אוכלוסייה של כ-300,000, הם כולם בני משפחה אחד של השני. הם כבר לא זוכרים את זה. אבל זאת המציאות שיכולה להיווצר, ואיסלנד, לעומת קוויבק, ודרום אפריקה, זאת לא הייתה ארץ במיוחד מסבירה פנים. אוכלוסייה הזאת נפלה כמה פעמים, תוך 1,000 שנה, בגלל תנאי אקלים בלתי אפשריים, התקררות וכו'. כך שזה בעצם, אלה הדוגמאות שלכך שאוכלוסיות יכולות לגדול, ומהר מאוד. ואוכלוסיות, הדבר הכי חשוב, שאוכלוסיות גדולות מאוד יכולות להיווצר מתוך אוכלוסיות מאוד מאוד קטנות. קשה מאוד לתפוס את זה, זה לא אינטואיטיבי, אבל זאת המציאות הדמוגרפית. וכך גם הדבר היה עם יהודים אשכנזים באירופה. זה בדיוק המנוע שבעצם הביא את האוכלוסייה הזאת מהממדים הקטנים לממדים הגדולים, ולא צריך שום התערבות של כוזרים כדי להסביר את זה. בין אם הסיפור הכוזרי הוא נכון, ובין אם לאו. זה נחמד כשיש ניסים ונפלאות, אבל יש גם הסברים פשוטים, ואתה צודק, לדעתי אתה צודק. טוב, תודה רבה, פרופסור שטמפר, תודה רבה. אז תודה על ההזמנה, וזה לקח לי הרבה זמן להגיע לזה, אבל אני עכשיו עוסק בנושאים אחרים לגמרי. תודה. תודה רבה לך.